יש כאלה שמתחילים לבד וגומרים עם שלישייה. יש כאלה שמתחילים עם שלישייה ונשארים לבד. אני. אחד חזר בתשובה, אחד חזר מניו יורק, ואני נשארתי פה כל הזמן. אדוני, תגיד לי בבקשה, מי האיש הזה ומה אתה חושב עליו? חושבת עליו שהוא היה בחור ישיבה. מתאים לו מאוד, היה לו מת הרבה. לא, בשבילי זה בן אדם לא אכפת לי. מה השם שלך בבקשה? בבאיוך. נולד בארץ? בטהרן. בן כמה אדון? 38. אישה, ילדים? 4 ילדים יש. היית כבר פעם אצל פסיכיאטר? בחיים שלי לא, מה אני פסיכי? אני רוצה לישון דוקטור, לא יכול ככה יותר. למה דבר אליי ככה? אני מבקש לא לדבר פה כמו שוק, כן? בבקשה לספר. מה הבעיה? הערב יוצאים עם שלישיית התאומים, הערב יוצאים עם פופיק, עם חנן, הערב יוצאים עם אושיק, הבוקר יוצאים גם. ליד ההגה הימני ישב נחש החילוני, נגס תפוח, הנה אני. הלו בובה, הערב יוצאים? מה? יש לי רעיון. נתחפש לגזלנים, נערוב לו בדרך, נתפוס אותו, נקשור אותו בחבלים, ונצפין אותו באיזה סוכה ביער, עד שיצא לו כל החשק להתחתן. אבל איפה יש סוכה ביער? נמצא, נמצא, זה פרט קטן. יותר טוב. נתחפש לרוחות. קונדישנם, פאטי פוטנם, וינטלאט, וולו אוטנש, גם דירת יש, מקבלת את בלי מיסים.